היום אנחנו מארחות את נעמיקה ציון, שהיא כבר שנים מנסה לא לנרמל את המלחמות החוזרות על עזה, בין השאר כחברה בארגון קול אחר משדרות והעוטף. נעמיקה, תודה שהצטרפת אלינו, היא תדבר במשך 8 דקות, אני מזכירה, ואחר כך נשאיר זמן לדיון קצרצר. אני גם מזכירה שמי שרוצה לשאול שאלה מוזמנת לכתוב אותה בצ'אט, ואני אקריא אותה אחר כך לנעמיקה. תודה רבה לך, זה במה שלך. תודה לצוות שהזמין אותי, ואני רק רוצה להבהיר, אני לא חוקרת את עזה, אני שכנה של עזה, אקטיביסטית פוליטית כל חיי, ולכן אני אדבר אליכם בכובע הזה, מנהמת ליבי השוטט, וכתבתי את הדברים גם כדי לעמוד בסד הזמנים הצפוף, וגם כי הנושאים האלה מציפים אותי. לחיות בשדרות בימים האלו, משול למסך מפוצל של הנפש. מצד אחד, רצון עז להיאחז בשגרה. יש סדר יום, יש עבודה, יש מטלות שצריך להספיק. יש שמחות קטנות של יום חולין. יש חיים. הרי חזרנו לכאן. מצד שני, מוזיקת המלחמה המשתקת. אין לאן לברוח. היא כל הזמן נוכחת, כמו מחווה של אש. עזה נטחנת 24/7 והבתים בשדרות ובעוטף משקשקים מעוצמת הפיצוצים, שבתות וחגים, ימי חול במועד. תשתיות הטרור שחוסלו בלילה מתגלות עם שחר בדמותם של תינוקות ערופי גפיים, או ילדים שחולצו במשך שעות מתחת לחורבות בתיהם ולא שרדו את היום. מה עושים עם זה? איך חיים עם המסך המפוצל של הנפש? איך מיישבים את המאבק הפנימי העיקש בין לא לאבד את רסיסי האנושיות לבין הכניעה לאוטם שריר הלב? בין ההכרח המוסרי לראות את הקולות לבין הכמיהה המפתה לאטמי אוזניים. בשנת 2008, לאחר 7 שנים סורטות של קסאמים, הקימה קבוצה של תושבי שדרות והעוטף את קול אחר. זאת הייתה קריאה פוליטית לפתור את הסכסוך המדמם אך ורק בדרכים לא אלימות ובהסכמים מדיניים ארוכי טווח, ובד בבד להושיט יד ולפתוח ערוץ אנושי של דיאלוג עם האנשים שמעבר לגדר. החברות והקשרים העמוקים שנבנו במשך השנים עם תושבים בעזה עמדו במבחן בכל המלחמות וההסלמות. אף אחד לא יכול להלך עלינו אימים עם האמירה המצמררת שאין חפים מפשע בעזה. אנחנו מכירים עשרות אם לא מאות עזתים שוחרי שלום שדאגו לנו והביעו אמפתיה עם כל הסלמה, וחלקם שילמו מחירים כבדים על הבחירה להיות בקשר איתנו. ב-2014 בצוק איתן עמדנו עם שלטי שלום במרכז שדרות בקריאה לסיים את המלחמה ולהגיע להידברות. ברגע האחרון הצליחה המשטרה לחלץ אותנו מלינצ'לים של תושבים זועמים. ב-2015 ו-16 עמדנו 2 בצומת יד מרדכי בקריאה להפנות את המבט אל עזה הנאנקת תחת מצור, עם 3 שעות חשמל ביום ומחסור במי שתייה. קצרה היריעה מלתאר את חוויית האלימות המתמשכת שחווינו שם. ב-2021 הייתי בין מוביליו של כנס השלום בשדרות, כנס גדול שעמלנו עליו חודשים רבים. לתוכנית הוזמן רופא ילדים ערבי שהתבקש לתאר את מצבם הקשה של ילדים בעזה. השמועה התפשטה בן רגע, סולקנו מהעיר בבושת פנים. כל הקריאות והניסיונות להשמיע קול אחר ולדרוש פתרון מדיני עלו בתוהו, והובילו אותנו אל המפגש המפלצתי עם הרוע הצרוף של 7 באוקטובר. אבל רוע צרוף לא נולד מן הים, ולא טבוע ב-DNA של עם שלם. הוא תולדה של ייאוש ופליטות ודיכוי אכזרי ומצור מתמשך וסגרים וחוסר מוצא והיעדר שביב של תקווה לחיים אחרים. וכן, יש קונטקסט היסטורי, ואין לנו את הפריבילגיה לעשות עליו דילית לטובת נרטיב קורבני של צד אחד בלבד. אבל החברה הישראלית שבחרה מדעת להפוך את המלחמות לדרך חיים ואת הכיבוש לטבע שני, נמצאת עכשיו בפסיכוזה של הרג וחורבן חסר מעצורים שהגיעו לממדים דיסטופיים. ייקח לה עשרות שנים לעכל, להבין, לחקור ולתפוס את ממדי הזוועה שהיא חוללה ומחוללת מדי יום בעזה. ובשנה האחרונה
היא עושה עזה המואצת גם בגדה. ויונתן, יונתן, עוד דם, רק עוד קצת דם לקינוח הדבש, אם לחזור אל לשונה הציורית של יונה וולך. כל החומרים המאפיינים אירועים היסטוריים מעוררי פלצות מונחים לפתחנו. ההדחקה, ההכחשה, העיוורון, השתיקה הגורפת של מרבית העם, האדישות, האטימות, קהות החושים, או לחילופין זכיחות ממארת ושיכרון כוח של יהודים שמחים שורפים כפרים, שזו סיסמת קבוצת הוואטסאפ של הטרור היהודי תחת השם המולבן, נוער הגבעות. עם הכל נצטרך לבוא חשבון אי שם בעתיד. 24/7 של הפצצות בלתי נתפסות על עזה שמרעידות את הבתים בשדרות ובעוטף, מטריפות את הדעת ואת הדאגה לגורל החטופים שננטשו, לשלומם של החיילים שמקריבים את חייהם במלחמה חסרת תוחלת, ולתהייה המבעיטה מה מכסת ההרג היומית של תינוקות, ילדים ואזרחים עזתים חפים מפשע שקצבנו לעצמנו להיום מדי יום. ואני מנסה לעשות לעצמי סדר בראש ולנסח את פשר התסמונת הדו-קוטבית הזאת. איך דרים בכפיפה אחת ביטויים נשגבים של סולידריות ותעצומות נפש ורגישות ותמיכה ונדיבות חסרת גבולות והתגייסות הרואית כפי שהתגלו מאז 7 באוקטובר, לצד אטימות מוחלטת לאנשים שמעבר לגדר. מה קורה לחברה שמתמכרת למלחמת נקם חסרת מעצורים שלא יודעת שובע? מה קורה לחברה שאיננה מסוגלת להסיט את מבטה ולהכיר בסבל אחר? מה קורה לחברה שאיבדה לפני שנים את יכולות האמפתיה? כמה אנומליה תמונה בחברה שהמילה שלום מהלכת עליה אימה יותר מיציאה לעוד מלחמה, וכמיהה לשלום מתויגת מיד כבגידה. כמה אנומליה יש במשפט של תמיד נוכל לחזור להילחם, כאילו אין דבר טבעי יותר בעולם מאשר לחזור להילחם. כמה אנומליה יש בחברה מוכת שכול ויגון, שהשאלה המכוננת על סדר היום שלה היא איך לגייס עוד כוח אדם או בשר תותחים למלחמות הבאות, במקום להשקיע את כל מרצה בשאלה איך למנוע את המלחמה הבאה. ואיך רעיון הזוי ומופרע כמו נכבה נוספת ל2 מיליון בני אדם הופך באבחה אחת להצעה לגיטימית, טבעית, תוכנית אסטרטגית, מגובה בסקרי תמיכה, ואין כמעט מי שיצעק, ייצרו את השיח החולני הזה. ועכשיו, העיר ההומניטרית. וזה חורך את הנפש, ליטרלית. כי אנחנו חייבים לבחור איזו חברה אנחנו רוצים להיות. האם חברה שכותבת את מיין קאמפף, אם להידרש ללשונה המטאפורית של שימבורסקה, או חברה שכותבת את פועדוב. חברה שהפשיטה אנשים מאנושיותם, סופה שתשיל מעצמה את אנושייתה. ואז, עם מה נשאר? הלא יאמן פשוט ישנו, כתב המשורר ישראל אלירז. כן, הלא יאמן פשוט ישנו. ולכן לא נותר לכל מי שעדיין מאמין שניתן וראוי לחיות כאן חיים אחרים, להיאבק, להיאבק, להיאבק. לעצור את הבנליות של הרוע שבתוכה אנחנו חיים כבר כל כך הרבה שנים. לעצור את דרזדן העזתית הבאה, להפסיק את המלחמה הארורה הזאת, להחזיר את החטופים, לסיים את הכיבוש ולהתחיל במלאכת ההחלמה והשיקום שלנו ושל שכנינו. שום דבר לא יגן עלינו, שום דבר, לא בשדרות ולא בשום מקום אחר בארץ הזאת, זולת חתירה להסכמים ארוכי טווח והתוויית אופק מדיני בסיוע גיבוי וערבויות של קואליציה בינלאומית של מדינות. וואו, תודה רבה מאוד נעמי על הדברים האלה. אני מסתכלת פה בתמונות ואני מרגישה שכולנו, נגעת לכולנו באמת באזורים הכי קשים של הלב שלנו, והנכחת את הדברים שאנחנו בקושי יכולים לחשוב ולהגיד. שנייה, נתאפס קצת ואז אנחנו נמשיך. שנייה, סליחה.
הרבה מילות תודה ולבבות אני רואה, אבל יש פה, תודה נעמיקה על דברים שיוצאים מהלב וחודרים אל הלב. כולנו שוברים את הראש על מה ניתן עוד לעשות. יש לך או לכם בשדרות איזה כיוון פעולה שעוד לא ניסינו? האם יש לך איזה מרשם לריפוי כתוב? לא, אין לי מרשם לריפוי. אני גם יכולה לומר ששדרות היא עיר מאוד מאוד מורכבת, ותחושה של מיעוט, לחיות פה, תחושה של מיעוט בארצנו, זו תחושה של מיעוט בתוך העיר שלנו, העיר שהשליחה אותנו לפני 5 שנים, כשרצינו לעשות את כנס השלום הגדול, רק בגלל שהמילה עזה והמילה שלום ורופא ערבי ישראלי שהוזמן, ומצד שני נותנת כאן במה לגייסות המשולבים של דניאלה וייס, וראש העיר וסגנו קנו עכשיו אדמות במחירי רצפה על חורבות אום אל חיראן כדי להקים שם יישוב ליהודים בלבד. אז תחושת הבדידות והמיעוט היא לא פשוטה. יחד עם זה אני יכולה לשתף גם במשהו שמראה כן את המורכבות. לי יש כבר שנים רבות איזשהו מיזם של פרויקט קיימות, של יד שנייה וכן הלאה, ושבא לקדם ערכים של קיימות, של מחזור, של ריוז וכן הלאה. ובשנתיים האחרונות שלפני ה-7 באוקטובר, שדרות הוצפה בפועלים מעזה. הם שכרו פה דירות, הם גרו פה, וכמעט כל יום כשפתחתי זה נקרא בזאר ציון, הם התקבצו שם. ולאט לאט יצרנו שם איזושהי מין קבוצה שהיו בה כל השבטים השונים של שדרות וקיבוצים ומושבים שהגיעו למקום כדי לקחת דברים וכן הלאה, ופועלים מעזה ופועלים מפלסטין, מהגדה, שבנו את בתינו פה. ויצרנו שם איזושהי בועה של שלום, וזה לא היה מובן מאליו בכלל. מבחינתי זה היה מפעל חיים. וב7 לאוקטובר נשארו פה גם 13 פועלים שהחליטו לעשות פה את השישי שבת, וכמובן כל הבועה הזאת התנפצה, ולי היה נורא חשוב לפני שאני מתפנה. היו 2 אוכלוסיות שהבנתי שאף אחד לא ידאג להם בעזה. אחד זה הפליטים מאריתריאה, ואחד זה הפועלים מעזה. כי אם הם יוצאו החוצה, ביום השלישי הם צלצלו אליי בבוקר והם אמרו לי, נעמיקה, אנחנו רעבים, אין לנו מה לאכול. וחשבתי מה אנחנו עושים עם זה, וגייסתי כמה אנשים מכל אחר, שבמבצע הירואי הצליחו במשך יומיים עם מכוניות שבאו לחלץ אותם, שלחו אותם לא הייתה ברירה אחרת, אלא להביא אותם לשטחים, תפסו אותם שם והכניסו אותם למתקן ענתות. הבנתי שניפצו להם את הטלפונים, לא שמעתי מאז, וכל הקשר הזה התפוגג. אבל אני יכולה לומר שהניסיון הזה ליצור איזושהי בועה, שכל השבטים השונים נפגשים במקום מסוים, תחת ערכים שכולנו מאמינים, ויוצרים פה איזשהו דיאלוג ואיזשהו שיח ואיזשהו חברות, ומי שלא מוכן, אני אמרתי לו, יש פה גבולות, כאן כולם שווים. לי זה לפחות נתן איזשהו תקווה, לפחות ב7 לאוקטובר, עד ה7 באוקטובר, לזה שאתה יכול לייצר פה איזשהם חיבורים כמעט בלתי אפשריים. נעמיקה, יש, בהמשך לדברים האלה, יש כאן שאלה לגבי האם את בקשר עוד עם האנשים שהייתם איתם בקשר אחרי 2008, שיצרתם קשרים, אתם... כל הזמן. אני יכולה להקריא לכם אולי בסוף, כמעט כל יום יש קשרים. צריך להבין, הרבה אנשים התחלפו בדרך, יש אנשים שהצליחו להגר לחול לאורך השנים, לפעמים זה לקח 3-4 שנים. יש לנו חברים, מישהו שניהל את מרכז הצעירים בעזה, והם היו בקשר איתנו, ואז החמאס הכניס אותם, קבוצה שלמה של אנשים צעירים יוצאים מן הכלל, שבאמת עשו שם עבודה לטובת בני נוער וצעירים בעזה, והחמאס תפס אותם והכניס אותם לכלא לכמעט חצי שנה,
והפעלנו אנחנו ועוד גורמים שאת חלקם בטח אתם מכירים, הרבה מאוד קשרים בינלאומיים כדי ללחוץ, ובסופו של דבר הם יצאו מהכלא, אבל הם יצאו בטראומה גדולה, חלקם הצליחו להגר, אבל יש לנו כל הזמן קשרים, העדויות הן קשות ביותר, אתה פשוט חסר אונים, אין אוכל, אין זה, הילדים רעבים, מעבירים אותנו ממקום למקום, כל הדברים שאתם שומעים, רק שאנחנו מקבלים את זה מכלי ראשון, ולפעמים 3, 4, 5 פעמים ביום, וגם קשרים נוספים שנוצרו. אנחנו מנסים להעביר כספים בכל מיני דרכים, צריך להבטיח שזה יגיע באמת, זה מאוד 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 מורכב, אז הערוץ הזה האנושי הוא נמשך כל הזמן, אבל הוא בתוך רקע כל כך דיסטופי, שקשה מאוד להכיל את זה, כמו שדיברתי על המסך המפוצל של הנפש. ארז שואל, הוא אומר, זקני שדרות עוד זוכרים שפעם שדרות הייתה עיר של מפלגת העבודה. מה הוזנח? תנועות הנוער? מה צריך לחזור כדי להציל את הפריפריה ממלתעות הראייה הפונדמנטליסטית הגזענית? אין לי תשובות טובות לזה. אני יכולה לומר שכשאנחנו הגענו לשדרות, אני ככה אולי ממייסדת של הקיבוץ העירוני בשדרות, הגענו ב-87, הגענו לעיר של עמיר פרץ, שהייתה עיר מאוד מאוד קטנה והומוגנית, די הומוגנית, 80% יוצאי צפון אפריקה, 20% מזרח אירופה, והיא הייתה עיר שעמיר וכל החבורה הזאת שהובילה אז את העיר, הייתה עם רוח מאוד ליברלית. אני לא חושבת, היו לו מתנגדים, אבל ומשנות ה-90 עם העלייה הגדולה מברית המועצות מתחילות להגר עוד ועוד ועוד קבוצות לתוך אוכלוסיות, לתוך שדרות. הגרעין התורני מגיע הנה במאות משפחות והופך להיות מאוד מאוד חזק. ראש העיר שנבחר ב-15 שנה האחרונות הוא בא משם, you name it, אוכלוסיות של חב"ד, אוכלוסיות של חרדים, אוכלוסיות של בני מנשה, אוכלוסיות, הקווקזים הם מחצית מהעיר. שדרות הופכת להיות עיר רב תרבותית ורב שבטית, והיא משנה את פניה. היא עיר מאוד מורכבת, פוליפונית, רבת אג'נדות, אבל הולכת ונעשית יותר ויותר ימנית וקיצונית, וזה מאוד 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 קשה להשמיע כאן, ובכלל היום במרחב של העוטף, כל אחר. אז אני באה מהמשמעות החיים בשבילי, זה עצם המאבק למען מה שאתה מאמין בו. זה לא השאלה אם בסופו של דבר אנחנו נצליח בו או לא, ברור שזה, זאת המחויבות המוסרית שלי, לפחות. וואו, זה מילים ממש ממש חזקות, אני חושבת שהרבה מאיתנו כאן מרגישים את זה, וגם אנחנו כאילו הרבה חושבים על המיזם שלנו של עיניים על עזה, ומה זה עוזר, זה לא יודעת, זה עוזר, אבל זה שאנחנו עושים, זה מה שחשוב, זה המשמעות. תודה לך. ביקשו את הטקסט הכתוב, אני אגיד גם שכמובן ההרצאה תעלה, אבל אם תרצי לחלוק איתנו את הטקסט הכתוב, וגם מישהו כתב, אילן וולקוב, מקווה שהטקסט יפורסם בהארץ או מקום אחר כמה שיותר מהר. אני מסכימה, אני נשמח גם לנסות לעזור לעשות את הדברים. זמננו בעצם תם, אני רוצה להודות לך שוב על הדברים שבאמת, כמו שכתבו כאן, שיצאו מהלב ונכנסו ללב, ועל כנות יוצאת דופן, ועל באמת אומץ לב אמיתית להגיד את הדברים, להסתכל על המציאות נכוחה ולהגיד את הדברים כהווייתם. תודה רבה. אני רק רואה שיש כאן הערה רבת תרבויות ולא רב תרבותית, ואני מקבלת את זה, וצודקת מי שכתבה את זה, שלי. תודה כן, טקסט מעזה, אבל לא חשוב, זה בפעם הבאה, קילינו את זמננו. תודה רבה נומיקה, שאת, ושאת עושה את מה שאת עושה, ושהצטרפת אלינו כאן היום.
זה המפגש האחרון של השבוע החמישי של עיניים על עזה. בשבוע הבא אנחנו נמשיך, יהיו כאן בין השאר גדי אלגזי, דוקטור עונג בן דרור, אורלי נוי, עמוס גולדברג וספיר צוסלוצקר אמרן. עד אז ניפגש בהפגנות שיגמר כבר. להתראות. תודה רבה לכם על התמיכה.